חייניס דף חובו, ואנחנו מתחילים תחילת פרק רביעי. בשלושה פרקים בשנה כהנים נושאים את כפיהם ארבע פעמים ביום. זה שלוש זמנים בשנה שהכהנים נושאים את כפיהם בכל זמני התפילות. ולפעמים יש ארבע תפילות ביום. איזה ארבע תפילות? בשחרית, במוסף, במנחה ובנעילת שערים. נעילת שערים רשמי רש ושתי פירושים, פירוש אחד נעילת שערי מקדש, פירוש שני נעילת שערי שמיים שנועלים אותם, <coughs> שנועלים אותם לעת ערב בגמר התפילה. מתי הם שלושת הפרקים האלה, בתעניות, אז כשהיו עושים תעניות, היו גינים להתפלל לתפילת נעילה, ובמעמדות אלה שהם אנשי מעמד שנראה בהמשך. הם היו מתפללים בעריהם שהתקבלו ברצון קורבן אחיהם, שזה התקבל ברצון, וביום הכיפורים. מיד אומרת המשנה, אלו הן מעמדות. לפי שנאמר צו את בני ישראל וכולי את קורבוני לחמיא לישי. אז כל ישראל שותפים בעצם בקורבן התמיד וחייך קורבנו של אדם קרב והוא אינו עומד על גביו כתוב תשמרו התקינו נביאים הראשונים 24 משמרות חילקו את ישראל ל24 משמרות על כל משמר ומשמר היה מעמד בירושלים של כהנים של נביאים ושל ישראלים בירושלים היו כאלה שהיו קבועים ועומדים בעיר ועומדים על הקורבן וחוץ מאלה שגרים בירושלים היו מעמדות בכל עיר שהעם ישראל נחלקו ל-24 מעמדות וכל מעמד וכל משמר מישראל בזמן שהתורנות שלהם הם היו צמים ועושים תפילה כפי שנראה הגיע זמן המשמר לעלות כהנים ולויים עולים לירושלים וישראל שבאותו משמר מתכנסים להריהם וקוראים בקריאת התורה במעשה בראשית. ביום הראשון היו קוראים את הפרשה הראשונה בראשית וגם את הפרשייה השנייה ויהי רקיע בתוך המים. כי כיוון שבבראשית לבד אין תשעה פסוקים לחלק אותם אז קוראים את שתי הקטעים ביום השני קרו ביהי יאיר עקיה ויקבעו המים, בשישי ייקבעו המים ויהי מאורות, ברביעי יהי מאורות וישרצו המים, בחמישי ישרצו המים ותוצאי הארץ, בשישי ותוצאי ארץ ויאכולו השמיים. פרשה הגדולה קוראים אותה בשניים, איפה שיש חמישה או שישה פסוקים, והקטנה ביחיד, בשחרית. במוסף ובמנחה נכנסים וקוראים על פיהם, בעל פה, כי קוראים את שמה. והגמרא תשאל, הרי מקודם מה שקוראים בתורה, פה אתה אומר בעל פה. ערב שבת במנחה לא היו נכנסים, מפני כבוד השבת. עוד כלל, כל יום שיש בו הלל, אין בו מעמד בשחרית. בגלל ההלל, אין זמן לאנשי המעמד להגיד את כל התפילה הזאת שלהם. יום כזה שיש בו קורבן מוסף, אין מעמד, אין בנעילה, אפילו בנעילה לא עושים מעמד. ויום שיש בו קורבן עצים, היו תשעה ימים בשנה שהיו אנשים מיוחדים שהיה להם זכות להביא קורבן עצים. כיוון שבזמן בניית בית שני הם אלה שתרמו עצים באותם ימים. אז אין במנחה, אלה שמקריבים, אין להם מעמד במנחה. דברי רבי עקיבא. אמר לו בן עזאי, ככה היה רבי יהושע שונה. קורבן מוסף אין במנחה, קורבן עצים אין בנעילה, רק בנעילה אין, אבל במנחה יש. חזר רבי עקיבא להיות שונה כבן הזין. עכשיו דיברנו מכאן, דיברנו כאן על קורבן העצים. אז אומרת המשנה, זמן עצי כהנים והעם תשעה. מתי היה הזמן שהיו שם כאלה אנשים שהם מביאים קורבן עצים? זה תשעה ימים. והנה באחד בניסן זה הזמן של בני אורח בן יהודה. ב-20 בתמוז בני דוד בן יהודה, ב-5 באב בני פרוש בן יהודה, ב-7 בו בני יונדב נד... בן ב-10 בו ביוד באב בני שנאב בן בנימין, ב-15 בו בני זטו בן יהודה, ועמהם כהנים ולווים וכל מי שטעה בשבטו, וגם ובני גונבי אלי ובני קוצאי קציות רש"י אומר שבני סיניו בן בנימין, וזתו בן יהודה, וגונבי אלי, ובני קוצי קציות, כולם זה אותם, אותה המשפחה, והגמרא תפרט למה נתנו להם פה כמה שמות. בעשרים בו בני פחת מואב בן יהודה. בעשרים באלול בני עדין בן יהודה. באחד בטבת שבו בני פרעוש, סיבוב שני, שנייה, והגמרא תיתן, תסביר למה נותנים להם שתי תאריכים. באחד בטבת, שזה גם ראש חודש וגם חנוכה, לא היה בו מעמד. למה? שהיה בו הלל וגם קורבן מוסף, כיוון שזה ראש חודש, וקורבן עצים. חמישה דברים הראו את אבותינו בשבעה עשר בתמוז וחמישה בתשע באב. בשבעה עשר בתמוז נשתברו הלוחות. הוא בוטה על התמיד, רש"י אמר שגזרה המלכות גזרה מלהקריבות. והובקעה העיר ושרף הפוסטמוס את התורה. והועמד צלם בהיכל זה מנשה בתשעה באב נגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ איפה בדור המדבר וחרב הבית בראשונה ההוא בשנייה ונלכדה ביתר זה הייתה עיר גדולה והיו ישראל דרים בה ונחרשה העיר העיר ירושלים ושנכנס אב ומעטים בשמחה שבת של תשעה באב השבוע שחל בו תשעה באב שחל תשעה באב להיות בתורה אסור מלח... מלספר, היינו תספורת ומלכבס. ובחמישי, אם תשעה באב חל ביום שישי, אז ביום חמישי מותרים מפני כבוד השבת. ערב תשעה באב לא יאכל אדם שני תבשילים. רש"י נותן דוגמה בשר ודגים או בשר וביצים. אז הם העירים שהכוונה שרש"י זה בשר מלוח שאותו מותר לאכול. לא יאכל בשר ולא ישתה יין. רבי שמעון בגמליאל אומר ישנה, יעשה איזה שינוי רב יהודה מחייב בכפיית המיטה ולא עבדו לו חכמים אמר רב שמעון בגמליאל לא היו ימים טובים לנצלו לכמישה עשרה באב וכי יום הכיפורים שבהם בנות ישראל יוצאות בכלי לבן שאולים שלו לבאש את מי שאין לו כל הכלים טעונים טבילה כי אתה לא יודע ממי שאלת ובנות ירושלים יוצאות וחולות בכרמים ומה היו אמרות? בחור שנה עיניך וראה, מה אתה בורר לך? זה הבנות היפות. ואלה שהן לא היו יפות אלא הן היו מיוחסות, מה הן אמרות? אל תיתן עיניך בנוי, תן עיניך במשפחה. ואלה שלא היה להם לא נוי ולא ייחוס, מה היו אומרים? שקר אכן, והבל היופי, אישה יראת השם, היא תיתע לה. והוא אומר, תנו לה מפרי ידיה ויעללוה בשערים מעשיה. וכן הוא אומר שבכלל, מה המקור לזה שהיו עושים שמחה ביום הכיפורים? ציינה הוא ראינה בנות ציון ומלך שלמה בעטרה שיתרה לו עמו ביום חתונתו ביום שמחת ליבו. ביום חתונתו זה מתן תורה, יום שמחת ליבו זה בניין בית המקדש שייבנה במהרה בימינו, שזה היה ביום הכיפורים. רש"י אומר, מתן תורה יום הכיפורים, שניתנו בו לוחות האחרונות. אז בכל אופן רואים שיום שמחתו זה יום הכיפורים. אומרת הגמרא, מה שאמרנו במשלם בשלושה פרקים בשנה, הכוהנים נושאים את כפיהם וכולי. אז אמרנו שחרית, מנחה מוסף ונעילה. מה, תעניות ומעמדות מי כמוסף? עונה הגמרא, חיסור ומכס רבה הכי קטן. משלושה פרקים, כהנים נושאים את כפיהם, כל זמן שהם מתפללים. ויש מהם, שיש ארבעה פעמים ביום, שחרית ומוסף, מנחה ונעילה. ואלו הם שלושה פרקים, תעניות ומעמדות ויום הכיפור. אמר רב נחמן אמר רבי בר זו דברי רב, רב מאיר, אבל חכמים אומרים שחרית ומוסף, יש בהם נשיאת כפיים. מנחה ונעילה, אין בהם נשיאת כפיים. דתניה שחרית ומוסף, מנחה ונעילה, כולם יש בהם נשיאת כפיים, דברי רב מאיר. רב יהודה אומר שחרית ומוסף, יש בהם נשיאת כפיים, מנחה ונעילה, אין בהם נשיאת כפיים. רב יוסי אומר נעילה, יש בה נשיאת כפיים, מנחה אין בה נשיאת כפיים. במעי כו מפלגה. רב מאיר סבר כל יום הטעמא מי לא פרסק ועני ידיו במלכתה, משום שכרות, כשיכור אסור לשאת כפיו. עידנא דלה כשכרות, כיוון שזה יום צום, אפשר לשאת כפיים. סבר ומוסף לא שכיח שכרות, אז לא גזרו בו רבנן, אבל מנחה הוא נעילה, וכל יום השכיח שכרות בזמן הזה. גזרו בו רבנן, שגם ביום צום לא יישאו כפיים. רב יוסי סבר מנחה, דהיית בכל יום כל יום מתפללים מנחה, אז גזרו מנחה שתמיד. גזרו ברבנן, עטו מנחה רגילה. אבל נעילה דליתה בכל יום העם, לא גזרו ברבנן. עומר רב יהודה מהרב הלכה כרב מייל, ורבי יוחנן אמר נהגו העם כרב מייל. ורוב אמר מנהג כרמל, מנדאמר הלכה כרמל דורשינן בפירקא דורשים את זה בדרשה. מנדאמר מנהג מידרש לא דורשינן אבל עוררו אלא מורינן. מנדאמר נהגו משמע מש, שזה אפילו לא כזה מנהג אלא נהגו בזה. עוררו אלא מרינן אבל היא עביד. עביד ולא מהדרין עליה. רב נחמן אמר הלכה כרב יוסי. ומסכם את הגמרא והלכה כרב יוסי שעושים נשיאות כפיים בנעילה ולא במנחה אם כרא שאת אמרה והאידנם הייתה מפרסה פרסה כהן ידיו במלכתה לתעניתה הרי אין נעילה ובמלכה לא נושאים כפיים עונה הגמרא כיוון ובסמוך לשקיעת החמק או פרסה אז זה כי תפילת נעילה דמיה בכל אופן ראינו כאן שלכולה ממיית, שיכור אסור בנשיאת כפיים אינו אני מיניה אמר רבי שועה בלוי משום בה כפרה למה נסמרה פרשת כהן מברך כה תברכו את בני ישראל בפרשת נשוא לפרשת נזיר, כלומר, מה נזיר אסור ביין, אף כהן אסור, מברך אסור ביין. מתקיף לא עבוי לרב זירי ועמר לאושעי בר זבדה, אם כך, האם הנזיר אסור בחרצן, אף כהן מברך אסור בחרצן. אמר רבי צרוק, אמר קרא לשרתו ולברך בשמו. מה משרת? מותר בחרצן. עובד עבודה, מותר לו לאכול חרצונים, רק יין כתוב, יין ושיכר על טשט. אף כהן מברך מותר בחרצן. אם ככה, אם אתה לומד אותו ממשרת, מה כהן משרת באלמום לא? אף כהן מברר גם כן תגיד באלמום לא. עונה הגמרא, הועיד כשלי לנזיר. שנזיר הוא יכול להיות גם באלמום. ומאי חזית דמקשת לכולה כיש לי חומרה. עונה הגמרא, אסמכתה נינו. וידי רבנן. אז ממילא אנחנו דורשים את כל האסמכתה ולכולה. עד כאן, דף חבר.